גדל ויזגדש מרבו. וחוסי וימליך מלכוסי וחיי חון ויום יחון וחיי דכל בית ישראל. אתה מחפש עובד? מחפש עבודה. אתה בא? אפשר להמשיך ככה. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך? פשוט להגיד לו שילך. הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלא על ההון? איך המקום בעולם הבא חוטא? תשתלט! תשתלט, תתפשו! לא היה בא לנו הניסיון הזה אם לא היינו יכולים לעמוד בו הרי.